אנחנו מרגישים שליבנו נדקר מחדש. אם בניגוח נהרג גופו של אהוביה, אז כאן נועצים חרב של חוסר אמת בנשמתו. דמי בנינו אהוביה זועקים מן האדמה, לא על דמיו הוא בלבד, אלא על דמי הצדק, על דמי שאיפתנו לבנות כאן בארץ חברה מתוקנת. אנחנו, ההורים של אהוביה, נלחמים לא רק על דמו, אלא על דמי ילדי ישראל כולם. נעשה כל שנוכל שהבן שלנו יהיה ההרוג האחרון מאלימות משטרתית ומשנאת חינם. דרישתנו, חתירה בלתי מתפשרת אל האמת והצדק. דרישתנו, משפט יושר. מדוע נסגרה הזירה לשעות רבות? מדוע השוטרים הגישו דוחות פעולה באיחור גדול? מדוע הם מרחיקים חבר כנסת? איפה המצלמות של הרכב? מה קורה במח"ש? אנחנו נחשפים להדלפות ממח"ש והפרקליטות על זעזוע מעוצמת הטיוח. אחרי 2,000 שנות גלות חזרנו לארצנו הקדושה כדי להקים מדינה מתוקנת וישרה שהיא אור לגויים. מדינה בעלת מערכת משפט שדבקה בצדק. ציפינו מהיועץ המשפטי שלא רק יסתמך על חקירה משותפת של המשטרה ומח"ש, שהם בעצמם החשודים, שלא יקבל את החלטה שלו רק על סמך הנתונים שהם הביאו לו, אלא שיהפוך כל אבן לחפש את הנתונים שהוסתרו ממנו ומאיתנו. מדוע לא מגיעה לנו זכות כל כך אלמנטרית שהתיק שלנו יגיע לבית משפט? איך היועץ המשפטי עשה משפט בעצמו מבלי לשמוע את טענת שתי הצדדים? הוא לא שמע את הטענות שלנו ולא טענות עורכי דין מטעמנו. אנחנו ממשיכים להיאבק למען הצדק לאהוביה, למען הצדק של עם ישראל. לא נשקוט ולא נשתוק עד שדמו של בננו יידרש, כי נבלה נעשתה בישראל. אנחנו ממשיכים לדבוק בדבר אלוקנו שכתוב בפרשת השבוע, ולא סתם: מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג. אנחנו מודים לכל אלפי בית ישראל, רבנים, חברי כנסת, מימין ומשמאל, שתומכים במאבקנו לצדק. בזכותכם נמשיך להיות נחושים להוציא את הצדק והיושר בעם ישראל לאור. נמנע את המקרה הבא של שפיכות דמים בעזרת השם, ונשוב לחיות כעם ישראל, אחים, אוהבים ומאוחדים.